לפנינו מגזין חדש, ולכתבה הראשונה. כמדי שנה ירושלים, פסטיבל אורות ומוזיקה. להנאתכם. בית הספר מקווה ישראל הוקם בשנת 1870 על ידי קרל נטר. כיום משמש כפר נוער חקלאי הכולל גני ילדים, בתי ספר, פנימיות, נהנה מהסיור במקום.
הצפופים ביותר בעולם, בגוש דן בארץ ישראל. תחילתה של מקווה ישראל הייתה ב-1870 על ידי קרל נטר האגדי. האדמה הזאת תינתן בצו הסולטן לנטר ולחברת כל ישראל חברים ל10 שנים. במהלך 10 השנים האלה נטר מתחייב להקים כאן בית ספר חקלאי שיפעל ויגדל ויצא פירות. אם הוא מצליח עוד 10 שנים, עוד 10 שנים אנחנו באים לראות מה יצא. אם הוא הצליח, האדמה שלו לצמיתות, עד דור אחרון, לנצח. אנחנו יכולים במעטפה, זרעים של עץ שנקרא עץ המכסה. מכסה באוסטרלית זה יוקליפטוס. התלמיד הראשון היה ניסים בכור, וברבות השנים היו מפורסמים למכביר, לוי אשכול, חיים בר לב, אברהם יפה ועוד הרבה. ובראש הגבעה בניין המינהל שבו גר המנהל אליהו קראוזה. ממול נטעה עץ אפריקאי ששמו לחם הקופים. באותם הזמנים לא ידעו לבנות עם מדרגות פנימיות, כולם מחוץ לבניין כמו בבית המורים. בבית המחסנים דאז יש כיום תצוגה של כלים עתיקים ותמונות מהתקופה. מי זה בית קפול? בוא תספר עליה. כן, עם קפולר אנחנו למדנו גידולי ירקות. איך לגדל את הירקות השונים. איתו השיעורים לא היו בכיתה, היו מחוץ לכיתה. אומר, רק פיסח לא יוצא החוצה לסיורים. אנחנו נלמד גידולי ירקות בחוץ ולא בכיתה. במקווה ישראל היה יקב, אבל לא רק ליין. והמקום הזה הפך להיות המטה המרכזי של ארגון ההגנה בכל מרחב תל אביב. בשנת 28 המקום הזה התחיל לתפקד כמקום לאימונים בכדורים חיים. בשנת 48 זה הפסיק לתפקד כי כבר קמה המדינה. במשך 20 שנה מעולם לא נפצע כאן אף אחד בתאונת אימונים. מעל הבית הזה היה צריף שבו לימד טבע המורה המהולל יהושע מרגולי. הוא העביר את כל מה שהיה לו פה, העביר את זה לתל אביב. מקום שהוא פתח בתל אביב הוא קרא בשם המרכז הביולוגי פדגוגי. מאותו מרכז ביולוגי פדגוגי צמחו לפחות 2 גופים משמעותיים עד ימינו. האחד זה האוניברסיטה של תל אביב. והשני, החברה להגנת הטבע. בדרך עברנו ליד ביתו של קרל נטר, שבו הוא נפטר ב-1882. בית הכנסת הוקם ב-1895 ולא הייתה בו עזרת נשים. במקום ארון קודש מרשים וגם תקרה מצוירת. ב-1898 נפגשו בשערי מקווה ישראל הרצל והקיסר הגרמני וילהלם. העץ הזה שמו פיקוס בנגלי. כל מה שאתם רואים זה עץ אחד. ומכאן לבית המלאכה. כאן דוד ליבוביץ' בנה את הדוידקה. צינור של מים, כן? מנסר פה, מנסר שם, והנה פגז. בגן הבוטני כ-1200 מיני צמחים, ביניהם הברכיכיתון ועץ השעם. זאת הייתה חתיכת היסטוריה, ולסיום נרכין ראש לזכר נופלי מקווה ישראל במלחמת העצמאות. מוטה גור היה חבר כנסת ופוליטיקאי וכן סופר ישראלי. הוא שימש כרמטכ"ל עשירי בצה"ל. באשדוד נקרא רחוב על שמו. הנה היא.
מוטה גור, מפקד הצנחנים, רמטכ"ל, שר בריאות, סגן שר ביטחון. איך יזכר מוטה לדורות הבאים? האם כמשחרר הכותל עם הצנחנים ב-1967? ראית אותו במטוס הממריא, דפתיו נפרסים, פרדסים ופרים, הוא חש את מסע המצנח על גבו, אוחז פרצופות, וחושב בליבו, הנה עוד דקה, והרוח תפקוד על פניי, הנה עוד דקה, יפתח המצנח מעליי. או אולי בפשלה שעשה בכיבוש המיתלה? שיפתח עליי, שיפתח את העולם כולו אשכח, אני לבד והמצנח, שיפתח, שיפתח, שיפתח עליי. ראית אותו מתייצב לזינוק, לאור הירוק, הירוק מחכה, עוד רגע תבוא הפקודה, חופת. ואולי בהתבטאות שלו לאחר הגעת סאדאת, שצריך להתכונן למלחמה, כי הגעת סאדאת זה תרגיל הסחה. המצנח על הרוח נקה, הנה עוד שנייה, והרוח ואולי בהתבטאות נגד עדות המזרח, שבה אמר, דפקנו את הערבים, נדפוק גם אתכם. כמו שלהם לא עזרו הצעקות, ודפקנו אותם, גם לכם לא יעזרו הצעקות, ונדפוק אתכם. ואולי בכלל ייזכר כסופר ילדים. ההיסטוריה תשפוט. נשמע הפעם על אלרגיות שונות בתקופת האביב. אביב, היופי במלוא הדרו, העולם מלא באור וצבעים, ובאוויר שכרון ריחות הפרחים. הטבע וגם אנו נושמים את האביב כאחד הפרחים בשדה. אולם, למרבית הפליאה, האביב מפיל למשכב חלק ניכר מהאוכלוסייה. אלה הם הסובלים מהמגפה של המאה ה-21, אלרגיה, ולענייננו, קדחת השחת, קדחת האביב. דוקטור בר אבן, אלרגיה מהי? אלרגיה זה רגישות יתר לחומר שבדרך כלל הוא לא צריך לעשות שום נזק. אבל למי שרגיש לחומר הזה, יש לו תגובה אלרגית. תגובה שהיא תגובה מאוד מאוד ספציפי, גורמת נזק ודלקת ברקמאות. מה המיוחד באביב בתופעות האלרגיה? אלרגיה של אביב זה אלרגיה של דרכי הנשימה. אז תמיד, כמו שאמרתי, סימנים הם סימנים של בעיות בדרכי הנשימה. נזלת, התעצשויות, קוצר נשימה. מה הם מחוללי האלרגיה באביב בכלל, והאם נתקל במחוללים כאלה באזור אשדוד? הגורמים הם בדרך כלל אבקות. אז באביב יש צמיחה של דשא ושל עצים. אלרגנים של דשא באשדוד הם אלרגנים רבים, אבל גם עצים, עץ זית, עץ ברוש, אבקליפטוס. אלה הגורמים הכי שכיחים שיכולים לגרום אלרגיה נשימתית. ממש בלתי אפשרי להימנע מחשיפה לפריחה הגואה בחודשי האביב בכל הצומח ברחבי הארץ, ובתוכם גם הצמחים האלרגניים. תמר, לענה, כף האבז, אילה, עץ האלון, פקן, ערער, אלנטה, דגניים שונים, סרפד, קוטלית יהודה, ועוד רבים אחרים. האם ניתן למנוע את האלרגיה של האביב? רק אם פציינט מקבל טיפול מניעה, כמו חיסונים, אז הוא לא סובל בדרך כלל באביב. יש כמה דברים שאפשר להמליץ, אולי לא לצאת בצהריים בזמן שהפריחה הכי חזקה, לא לצאת לטיולים, לסגור חלונות,
לעשות מניעה של נשימת האלרגנים מאוויר. אבל זה מאוד קשה. להיכנס לחדר האטום. זה מאוד קשה. שלום. שלום. ראינו שאתה נוסע עם מסכת אב"ח. מדוע? בגלל שהאוויר והפריחה עושים לי רע, בגלל שיש לי הרבה אלרגיות. איך אתה סובל בזמן האביב הזה? הכל פורח. קשה לי, אבל יש לי תרופות ואינילציה, וכשמתנפחות לי העיניים לפעמים, אז אני שם טיפות, וזהו. ובכל זאת, איך אתה מצליח לעבור את האביב? לפי דעתי צריך לעסוק בדברים אחרים כדי לשכוח מכל הדברים האלה. כמו? כמו למשל לעסוק בספורט, ריצה, לרקוד, לשיר, דברים שישכיחו את כל הסבל הזה. לבריאות, לבריאות. תודה. אתה רואה? כמה דקות בלי המסכה ואני כבר ככה. האם יש תרופה לאלרגיה? כן, כמובן, יש תרופות סימפטומטיות, יש כדורים, קוראים כדורים אנטי-היסטמיניות, כדורים האלה, כדור אחד יכול להשפיע על 24 שעות ומוריד סימנים של אלרגיה נשימתית. יש טיפול מקומי כמו ספרי לאף, מי שקיבל קודם טיפול חיסוני, אז הוא ממשיך לקבל זריקה לאלרגיה הספציפי שלו. לקביעת טיפול ספציפי בחולה, הרופאה מבצעת בדיקה מיוחדת לגילוי סוג האלרגן המשפיע עליו. האם ישנם מחקרים חדשים בנושא, או איזה שהם פריצת דרך לעתיד? יש עכשיו תיאוריה חדשה, גיגייניק תיאוריה, שאומרת שעד כמה תינוק או אפילו עובר נמצא בחשיפה של אלרגנים רבים, הוא פחות רגיש בחיים עתידים. שכדאי לנסות תקופה הזאת של תינוק וילד קטן, להיות שהיא תעבור בכפר עם חסימה רבה לכל האלרגנים. האומן סולי לוי נולד במצרים. למד אומנות בקהיר, בצרפת, באמריקה וביפן. בכל הארצות בהן למד, וגם בארץ, הוצגו יצירותיו. זכה בפרס עיר אשדוד ובמדליה של האקדמיה האירופית לאומנות. טייל הרבה בעולם, ואת הוצאותיו מימן במטבע שלו, ביצירותיו. מטבע טוב. באשדוד השתקע ב-1960, יצר ולימד את דור ההמשך. איש צנוע שלא מרבה לדבר על עצמו, אך יצירותיו ופעולותיו מדברות בעד עצמן. אני באשדוד מכיר את סולי 40 שנה. כשהוא היה צעיר, הוא היה מדפיס הזמנות לתערוכה, ולא היה לו כסף לשלם. היום בבית תלויות אצלי 4 תמונות אקוורל, שבמקום כסף הוא נתן לי את זה מתנה. אדם שהוא לא עושה חשבון לאף אחד, ועושה רק מה שהוא באמת מאמין בו בלב שלם, בשבילי השראה לכל דבר. הציורים שלו פשוט היו תמיד חלק מכל הילדות שלי. על ההשראה הזאת אני מאוד אוהב אותך. לאחרונה נפתחה תערוכה, אחד מרבות, של יצירותיו, וגם חובר עבורו הקטלוג. אני לא כל כך מהר, אני הגעתי בדצמבר 62, הגעתי למשרד והנה בחור צעיר גבוה מאוד בשם סולי לוי מקבל אותי והוא קיבל אותי יפה. מאחל לך בריאות, הצלחה והמשך פעולה למען האומנות והתרבות בעיר אשדוד. תודה רבה. אנחנו מאוד נהנים, ואנחנו נהנים מכל האווירה שיש פה במוזיאון אשדוד. פשוט אני נהנית משילוב הצבעים שהוא משתמש, ומהטכניקה, ומשליטה בגרוטסקיות, ובאופן מאוד נעים של התמונות שלו. אנחנו נהנים שבן אדם כזה גר בעיר שלנו.
ישראלית. כן. למשל, תמונה הזאת, אנחנו יכולים לראות את כל המאסטריות של האומן, לדעתי. מה שמצא חן בעיניי, השוק שלנו מאשדוד, זה הבבושקות, שני נשים, הסבתא עם הילד שם. זה משהו יפה. זה תמונות מהחיים. סולי אומן רב פנים. גם בסגנונות שלו וגם בטכניקות שלו, קשה להאמין שזה אותו אדם. יש לו סגנון ריאליסטי וסגנון מופשט, יצירות שהן על גבול האומנות הנאיבית, כל מיני טכניקות, גם שמן, גם אקוורל, אקוורליסט נפלא. סולי אוהב לעבוד בסדרות. יש לו סדרות כמו הקרטונים, ממש ריאליזם, הוא כאילו מצלם. הוא רב גווני, כפי שאמרתם, וראיתם איך שהוא מתפתח, וככה גם בחיים. הוא עבר כל מיני פריודות כאלה. הוא היה למשל בצבא הצרפתי, ושירת בסוריה ובלבנון, וקיבל את אות הגבורה מהצבא הצרפתי בלגיון. כאשר היה האמברגו של צרפת, של דה גול שעשה על מדינת ישראל, הוא לקח את העיטור שלו ושלח לו אותו ואמר לו, אתם נגד הישראלים, אני לא צריך את העיטור שלך. האומנות, חלק הארי של חייו, קשורה בקשר הדוק עם משפחתו הענפה והתומכת. התערוכה היוותה הזדמנות נוספת למפגש עימם. דור המשך, בואו. סולי עומדת עוד גוזיימאס. שהוא היה בצבא הצרפתי, הוא היה בלבנון בתמונה, ובתמונה הוא עמד ככה והרגל אחת מוסתרת, אז הייתה בצל, אמא אמרה זהו, קטעו לו רגל. היא דאגה והפכה עולמות, היא נסעה שעתיים בקהיר, אני לא יודעת עד לאן, למחנה צרפתי, וצלו ללבנון, אמרו אל תדאגי, יש לו שתי רגליים. והנה סיפור על הסקייטבורד באשדוד. ספורט האקסטרים הולך וגדל בעולם וגם בארץ, ויותר ויותר ילדים בני גילאי 7-17 מוצאים עניין בספורט הזה, ואשדוד היא העיר הראשונה שהביאה את הרמפות המקצועיות מארצות הברית באמצעות החברה שלנו, חופית. אז שיהיה לכם כיף ותהנו. הספורט הזה הוא ספורט נהדר. אבל כמו בכל ספורט, ואולי יותר מאשר בספורט אחר, יש בו סיכונים. ולכן צריך להיות, לא כמו שראינו פה שהמומחים המקצוענים הם בלי קסדה ובלי כיסוי לרגל וליד. אני מבקש מאלה שיתחילו, וזה יהיה חלק מפער גדול, שיבואו עם כל האמצעים, אחרת לא ניתן להם לגלוש. אנחנו מקווים ומצפים שכולנו נשתמש בבטחה באמצעי בטיחות לטובה ולרוחה של כל הצעירים. תודה רבה לכולם.
אני מקווה שנגיע למתקן הגדול בהקדם. כל הכבוד שהם מביאים עוד מתקנים חדשים לארץ. זה מתקן מקצועי, בעיקרון הוא לילדים, הוא לא ברמה של מקצוענים, אבל זה יפה מאוד, ושמעתי שגם יהיה פה פארק יותר גדול, אז בכלל אני מקווה שיהיה להם בהצלחה, ומגניב שיעשים עוד דברים חדשים. זהו להפעם, תם המגזין, מאוד מקווים שנהנתם. נתראה במגזין הבא. להתראות. Thank you.